بو كسات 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 عيون ملكوت بو سلام مازلتم مازلتم طيب انا راح ابدا نفتح عمود بعمود צדיק דל בסדר اذا كان عمود احنا بالشعور هذا ننسى نصبر لما פורים وحق كل كخ كل كخ عليون ولما חזל ברבים מקומות מתארים לנו שבשום מקום פורים הוא יותר גדול משאר החגים כי הוא לא יתבטל לא יתבטל לעתיד לבוא למה דווקא הוא לא יתבטל לעתיד לבוא. אז יש לכם עמוד צדיק ד' תורה אור, יש לכם בינה מור הזל, יש לכם? זה גם מתחיל? כן. זה מקליט מה? כן. טוב, בינה מור הזל, בכבוד. כל המועדים יהיו בטלים לעתיד לבוא, חוץ מפורים, שנאמר וימי פורים, וזכרם לא יוסיף מזרם. כן, זה קודם כל זה פסוק, שנאמר וזכרם לא יוסיף מזרם, ועכשיו הוא נסה להסביר בצורה מחשבתית מה יש בפורים על גבי שאר ימים טובים, והעניין. והעניין כי הוא, כי הנה, עניין שבתות וימים טובים הוא שבהם הוא בחינת עליית העולמות וניצוצות שכל ניצוץ נשמת ישראל מתעלה במדרגה מפני אור השם המתגלה בעיתים ההם ונתווסף בהם אורה ושמחה ויחדות השם להלהיט הנשמות לדווקה בו יתברך ביתר צל ובפרטות בפסח מתגלה אור אהבה חסד עליון בפנימיות הנשמות. טוב, סימון, אני אז ככה, יש מושג בחסידות שהוא נקרא עליית העולמות. מה הכוונה עליית העולמות? אז אפשר לדבר משהו מקבלי, אבל משהו מאוד פשוט. כל אחד מכם מרגיש שבערב שבת יש לו כמו איזה אהבת השם, יש לו, כאילו כל היהודים בשבת הם טיפה מה? טיפה יותר טובים, נכון? אז אם נגיד כל השבוע היה חסיד, בשבת מה יהיה? כן, חסיד פלוס, הבנתם? נגיד כל השבוע היה, אנחנו אומרים, כן, לא חסיד, מה? אז בשבת הוא יהיה פחות לא חסיד, הבנתם? כאילו כל אחד מה יש לו בשבת? יש לו עלייה. ובאמת בנפש, אם תסתכלו, אז בשבת הרבה יותר מתפללים והרבה יותר גם שרים. והסיבה זה שהנפש בשבת, נפש של אדם נשמה יתרה, והכוונה נשמה יתרה, לא שיש לו עוד נשמה, כמו שאנשים חושבים, זה לא שיש לו נשמה שמנה. נשמה יתרה, הכוונה שהנשמה היא עולה למקום יותר גבוה. זאת אומרת, יש בעולמות, כן, כמו התעלות. כאילו העולם התחתון נדבק בעולם העליון, והעולם העליון נדבק בעולם העוד העליון, וכך הלאה וכך. וכך הלאה. וזה נקרא עליית הנשמות, כן? ואז יש לאדם, נקרא לזה, תשוקה פנימית. אתם יכולים מאוד לראות את זה, נגיד בכיפורים, שזה ממש פלא. אלא בכיפורים אתה רואה גם אנשים שהם כביכול מאוד מאוד רחוקים מהיהדות, פתאום מה יש להם? שהוא הרצון, הרצון לדבוק. כן, הם באים. אפילו אנשים שבאיזשהו מקום מגדירים את עצמם לא כדתיים, נכון? פתאום אתה רואה שיש להם רצון מסוים. נכון, רואים את זה הרבה בכל נדרה וגם בנעילה. אז מה הסיבה? זה נקרא עליית העולמות, כן? בערב שבת, אז אנחנו, כן, אומרים לך דודי לקראת קלה, אנחנו מקבלים את אור האצילות, כן, אנחנו כאילו עולים לעולם העליון שנקרא האצילות, אומרים לך דודי לקראת קלה, אנחנו באים אל הדוד, הראיה זה עם ישראל, והיא באה לקראת, כן, לקראת הדוד, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה, ולכן שימו לב, ולכן גם בשבת אנחנו מתלבשים בלבן, שמתם לב? לא שזה חובה, כן, שאת, כן, מי שלך לא לבן זה בסדר, כן, אבל למה נוהגים לך לבן? זה על פי הקבלה, כי עולם האצילות הוא לבן, אין בו רוע, כל במה, כל בו טהור. לכן בשבת אנשים הולכים עם לבן, המקובלים הולכים כולם לבן, כאילו מכף רגל ועד ראש, אבל זה לא רק סמנטיקה, זה משהו הרבה יותר פנימי, זאת אומרת, האדם בשבת הוא משתוקק מה להיות יותר עליון, וזו המטרה של שבת. המטרה של שבת היא לא מה שנקרא לנוח, כמו שאנשים חושבים. אתה רוצה לנוח, אתה כאן לך אפטר באמצע השבוע, תנוח. בשבת עולים. בשבת מה? עולות. לכן שרים הרבה, צריך גם הרבה ללמוד. ואתם, כאילו שבת היא עליית העולם. תמשיך הלאה. כן? ועל זה מתעלים כל ניצוצי נשמות ישראל לעורר את האהבה רבה. להשם. ולדחות כל המוניים המבטלים דהיינו הדברים שהם הפך ונגד אהבת השם, שהם תאוות גשמים, לקפיה לסיטרה. עכשיו שימו לב, שיש לאדם הרבה הרבה בערה פנימית, שיש לאדם הרבה הרבה נקרא לזה אהבת השם, אז פתאום אהבת השם שיש לו הוא ההרגש,
כן, החיבור שיש לו לרבדים יותר זקים, הם גורמים לו, כן, להתרחק או לחופף בעצמו, כן, את כל הדברים המלוכלכים. כן, אם דוגמה של בן אדם, נגיד התמכרות, דבר מלוכלך, כן, מידה מגונה, כעס, תאווה, משהו לא צנוע, אז מרוב אור השמש שבת, אדם יכול מה לעשות לרע הזה, מה לעשות לו? מה? לכופף אותו, כן, נגיד אני זוכר שפעם שמעתי שיעור, שיחה של איזה מישהו שהוא היה מאוד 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 רחוק, ובשבת הוא שמע את שירי שבת, וזה גרם לו רצון להיות טוב. אז הרצון להיות טוב גרם לו להתחיל חיפוש בחיים שלו, אז הוא חזר בתשובה. זאת אומרת, על ידי העליות בשבת, אז הנפש משתוקקת למשהו עליון, ואז היא בדלה מדבר מה? מדבר נמוך. זו שיטה. כן, זה שונה מתנועת המוסר. תנועת המוסר הרבה תקפה את הרע. תנועת המוסר, מי שלמד תנועת המוסר, הרבה מראים לך כמה הרע, מה הוא? הוא מכוער, כמה הוא מלוכלך. בחסידות יש להם שיטה אחרת. הפוך, המטרה היא לדבוק בבורא, להגיע להתקהלות באור אינסוף, כן, ברבדים פנימיים בנפש, ואז הרע הוא כבר, אנחנו אומרים, הוא כאילו, אנחנו אומרים, הוא כבר לא, מה? מה? הוא לא מעניין, הוא גס מדי, הוא מגעיל. ואז הנפש, מה היא עושה? היא הולכת ומתעלה. וככל שאדם, נגיד בשבת, או בחגים, או בכיפורים, או בפורים, לא בפורים, סתם, מה זה נגיע לפורים? כן, כל החגים. ככל שיגיע יותר למעלה בנפש שלו, ככל שיגיע בנפש שלו להזדהות, כן, של אור השם בצורה יותר חווייתית, בצורה יותר נקרא לזה שכלית, להזדהות יותר חזקה, אז הדבקות שלו תהיה יותר עליונה, העונג שלו מה יהיה יותר עליון, ואז אם אומר לה, מה יקרה לרע? מה? יותר ויותר מה שקרה, יחוסה, כן, ויתגמם. זה ברור, מה? זה המטרה של החגים, תמשיך הלאה. כמו שכתוב. למכה עם מצרים ובחוריהם, כי, כן, אז כתוב, למכה עם מצרים ובחוריהם, כי לעולם חזו. עכשיו, מה הכוונה? נכון? אז זאת אומרת, על ידי כי לעולם חזו, על ידי שחסד השם מתגלה בעולם, כי לעולם חזו, על ידי זה מכה מצרים בבחוריהם. ככל שאדם יותר, נקרא לזה, עולה בקדושה, אגב, השל"ג כותב שזו הסיבה שצריך ללמוד רזי תורה. למה צריך ללמוד רזי תורה? למה הרב קוק, מה, כן, כל כך חמל בתבר בורות הקודש, שדווקא אנשים שנמצאים באפלת העריות, דווקא הם צריכים ללמוד רזי תורה. ככה כותב בורות הקודש חלק א', אז התשובה היא פשוטה. כאדם שנמצא, נגיד, באפלת העריות, כן, וכל כך מה שקרה שלו התמכרויות, אז מה הוציא אותו משם? אז דווקא שהוא דבק במשהו עליון, ויש לו נגיעה במשהו כל כך זך וטהור, אז זה מרים אותו לכזה גובה, שפתאום מה הגס, מה הופך להיות? הוא הופך כזה מכוער, שכבר מה? הוא כבר לא יכול מה לעשות? להסתכל עליו. וזה למכה מצרים ובחוריהם, איך? על ידי כי לעולם הזו. זה תמשיך הלאה. פירוש. פירוש, בכדי שיאיר לעולם אור החסד העליון, היכה בחורי מצרים שהם ההפכים מזה. כן. כמו שכתוב, מזאת עולם מן המדבר, כתמרות השעל, מכתורת מור ולבונה, מכל אבקת רוחל. פירוש, כנסת ישראל נקראת זאת, היא עולם מן המדבר, שהם דברים הגשמיים אשר לא להם המה, שהם דומים למקום מדבר ושממה, וגם מדבר מלשון דיבור. דהיינו דברים בטלים, והיא עולה מהם בשבתות ובמועדים. ואז הוא כתמרות עשן, כי כמו שהעשן גשמי התאהבותו הוא מלחמת שהאש שורף דבר, שהוא הפך טבעו, דהיינו לחלוכית שיש בה עצים או בפתילה, שנאחז בהם האש, שהרי ריבוי העשן הוא לפי ריבוי הלחלוכית שיש בדבר ההוא. כך כביכול שאור השם מתגלה בשבתות ימים טובים, שורף ומחלה דבר ההפוך הגלוי להיחף אל הסתרה. כן, תמונם. עכשיו, תמונם, רבותיי, גם אנחנו אומרים שיר השירים קודם שבת. למה אומרים שיר השירים קודם שבת? כי בשיר השירים, אז כנסת ישראל, שהיא הרעיה, היא מאוד מאוד מבולבלת, נכון? היא הולכת ומרביצים לה, נכון? ואז מה? מציוני השומרים, הסובבים בעיר, קוני, פצעוני, נשיא תרדים מעלה, נכון? כאילו שם מתואר המון המון חיפוש, המון המון, כן, הסיבוך שיש לאדם בחיים, הסיבוך שיש לעם ישראל, מה שנקרא, במהלך ההיסטוריה, ואז אנחנו אומרים לפני שבת, מי זאת עולם מן המדבר? כן? צריך הרי, מה צריך לעשות? צריך לעלות מהמדבר, לא להישאר שם, נכון? אז מה התשובה? זה קבלת שבת. אתה גומר שיר השירים, ואיך אתה עולה מהמדבר? אז זה מה? זה קבלת שבת. הבנתם? אתה כאילו עכשיו על ידי האור השבת, ככל שאתה יותר נקרא לזה תתעלה בשבת, ותתענג על השם, בתפילות, בתורה, בשירים, כן, באכילה בקדושה, על ידי זה מה יקרה לה? היא תעלה מה? היא תעלה מן
המדבר. אגב, סוגריים, לכן גם מדי פעם טוב לבני אדם, לעזור מדי פעם נקרא לזה כמו חומרים ספרינט בקדושה. לא לפחד, מה זה מה הכוונה? נגיד, לעשות דברים שהם לפעמים נראים קצת הזויים, כן? איך תראה מה לילה שלם בכותל, תלמד כל לילה תורה בכותל. כאילו, תצא לעצמך גם להתחבר לזה מצויות, וחומרים חזקות, תעשה משמר, תשאר אחר כך ללמוד. כשנפש תואמת דברים עליונים, אז היא נשאבת מאיזה עולם, כן? היא נשאבת מעולם תחתון, וזו המטרה בעצם של שבת. תמשיך הלאה, בוא נמשיך. גם היא מקטורת, קיטור נקראת עשן. דה כמו עשן המגמר והקטורת ולרוב דקותו, ולרוב דקותו לא נקרא בתורה בשם עשן, כי אם בשם ענן, כמו שכתוב, זה כסות ענן הקטורת. והיינו, מפני שאינו שורף ומחלה דבר ההפוך ממש, לפי שאין בדבר הנאחז בהם האור, מדבר ההפך, כי אם מעט מזהר, ואף על פי כן, צריכה להיות מבחינה זו, אחת מקוטרת, כן? אחת מקוטרת, לשרוף ולחלות כל אחד לפי מדרגתו, לפי מעלתו, בעד נשמתו, בעילוי אחר, עילוי, ואחר כך יהיה מבחינת מור. הוא האמור במגילה, והגיע תור נערה ונערה לבוא... כן, זה מאוד מעניין. תראו איך הזוהר לומד את המגילה בצורה כך שונה. כתוב במגילה, הוא הגיע תור נערה, נערה לבוא למלך, נכון? עכשיו, בפשט, מה הכוונה? שכל פילגש הייתה מגיעה למלך, מה אתה צריכה לעבור? אתה צריכה לעבור מה שקרה, נכון? טס, נכון? כאילו, יש לה תורנות אימון מתקדם. יש לה שישה חודשים בשמן המור, ושישה חודשים מה? בבשמים. רגע, מה זאת אומרת? אבל איך זה קשור אלינו? מה, כן? אז הזוהר אומר שכל נערה ונערה זה כל נשמה ונשמה. כאילו, כל נערה ונערה זה כל נשמה ונשמה. אתה רוצה להגיע למלך? ונשמה רוצה מה להגיע? למלכו של עולם? הוא רוצה לצאת מה שנקרא, כן, לתורמם באיזה עולם? בעולם עליון? אז היא צריכה שישה חודשים בשמן המור. שמן המור זה החוכמה. כן, בוא תקרא מה הכוונה. כאילו בפנימיות זה הדרך של הנערות, של הנשמות. מה להגיע? לבורא עולם. להגיע לגאולה הפרטית שלהם. איך תקרא? שכל ניצוץ ישראל היא מבחינת נוקבה. נוקבה, כן. לקבל קודש ברוך הוא. כאילו כל נשמה היא נקבה מול הבורא. כי הבורא הוא המשפיע, והנשמה מה היא? המושפעת, היא נקבה. לעלות ולראות. באור השם כל אחד לפי מדרגתו. שישה חודשים. בשמן המור. שמן הוא בחיית חוכמה להיות בחיית מור, בחיית מרירות, שמאחר שעולה מן העולם המדבר ומפרד... כן, מה הכוונה? זאת אומרת, היא נמצאת בשמן המור, אתה לומד תורה, אתה מתעלה בקדושה, ואז השמן המור, שזה בוס מאוד חזק, הוא מתערה בך, נכון? אתה לומד בישיבה, אתה לומד בישיבה, אתה מתעלה, מגיע לרבדים מאוד עליונים וזקים בנפש שלך, אז הריח הזה מתחיל מה לעשות, לחלחל, פשוט, זה הפסקה הבאה, אתם רואים? וזה לא עניין, שעוד השם מפסמים, כי כמו שהריח נקלט ונכנס לתוך גופו ומענק בדשא נפשו, הגם שהוא דבר שאין בו ממש, ואין נראה ונתגלה לעין, רק נקלט הריח לתוך גופו. כך עניין השמחה בהשם, ומעמד לדקסיה, רק שמשמחת את הלב ומליטו להתלהט להתלהב באור השם, מכל אבקת רוחל. הם כל מיני התלהבות אשר בכל נפש בישראל, כל אחד... לפי משיעור הדלת, ואז כל אחד לפי השיעור שלו, על פי העיסוק שלו בבושם, על פי העיסוק שלו, ונקרא לזה באור האלוקי, בדבקות שלו, בתארה שלו, בשבת שלו, בחגים שלו, אז איזה מה קורה לאדם? מה קורה לו? הוא מתעלה, וקרוב יותר מתעלה, אז הוא יותר מתרומם איזה עולם? מעולם שבל. לכן, עובדה גם סתם, במה פרקטית, אם נגיד יש לך חבר, כשאתה רוצה לרומם אותו, נגיד נמצא בעולם מאוד מאוד מנוחלך, אז השיטה הכי טובה זה ככה, מה לעשות? זה לעזור לו לנגוע באיזה עולם? בעולם עליון, כן? ואז מה כתוב? שהמלך מושיט את השרביט, נכון? לאסתר המלכה, נכון? מה זה הושטה? כאילו תן לו לטעום משהו מהמלך, אומר לה זה מלכו של העולם, השרביט מה זה? זה אור אלוקי, תן לאדם מה לעשות? תן לאדם, כן? איך אומרים? לנגוע קצת בשרביט, אז מה יקרה לו? ואז יושב, אל תחיל להתווכח איתו, מה פתאום, אתה מלוכלך, אתה טמא, אתה מצורע, אתה גס, אתה עזוב, זה לא עוזר. כאילו מה אתה עושה לו עכשיו? אתה הופך אותו מה להיות? מה? יותר להזדהות עם הרע שבו. מה אתה עושה? תן לו לגוע בבוסים. תן לו לגוע באור האלוקי. מה יקרה לו בשבת? מה? הוא יישב כלפי מה? כלפי מעלה. וזו רבותיי מדרגה מאוד מעונה. היה מה? מה הבעיה בזה רבותיי? הבעיה בזה היא בעיה קשה. מה הבעיה? זה מאוד יפה, זה מאוד עליון, זה מאוד טהור. זה מאוד אלוהי. זה מאוד, אנחנו אומרים, צח ונקי. אבל מה הבעיה? זה לא החיים. זה מה? מה? אבל לוקח זמן. אבל גם, נגיד, אדם כבר נמצא בישיבה, הוא אדם טעם, כן, מה שנקרא, את
חגים, טעם, קדושה. כל אחד מאיתנו בשום מקום מה נמצא בסולם הזה, מה? כלפי, נכון? כלפי מעלה, נכון? אבל, מה עם העולם הגשמי? זאת אומרת, אתה לא, אתה לא מרים את העולם הגשמי. מה אתה, מה אתה עושה לבן אדם? אתה נותן לו להישאב לאיזה עולם? רוחני. אתה לא עוזר לו להפוך את העולם הגשמי. אתה עוזר לו מה לעשות? בגלל המתיקות שיש לו באיזה עולם אלוהי, אז הוא כופה את עצמו באיזה עולם גשמי, נכון? למה הדבר דומה? וכל בן אדם מאוד, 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 כן, אוהב שוקולד, נכון? אז בגלל אהבה שלו לשוקולד, מה? הוא מבטר על הנס קפה. אבל זה לא אומר שיהיה לו אהבה למה לנס קפה. אלא מה קרה לו? מה? בגלל האהבה שלו לדבר העליון, הוא מעדיף מה לוותר? על התאווה לדבר מה? לדבר תחתון. זאת אומרת, הוא עשה עבודה שנקראת התקפיה, הוא כפה את עצמו. נכון שהוא כפה את עצמו על ידי מתיקות, על ידי אהבת השם, על ידי טהרת השבת, על ידי העונג העליון, אבל עדיין הוא לא הפך מה? הבנתם? הוא לא הפך מה את כל החיים שלו. ולכן שימו לב, ולכן שבת היא אסורה בעשיית מלאכה. למה שבת אסורה בעשיית מלאכה? כי שבת היא לא מטפלת בעולם הזה כמו שהוא. שבת כאילו אומרת אין עולם, נכון? אין חיים, אין פעילות, אין עשייה, נעלה לאיזה עולם. עליון, על ידי זה התומעה שבעולם התחתון, מה יקרה לה? תתקף, כן, מה? מה שקרה? כן, תרד, או חומרי מה? או תהיה מה שקרה כפויה. ומה עם העולם התחתון? הרי הגאולה השלמה, רבותה, היא לא רק לרומם את האדם לאור, ועל ידי זה לקופף מה לקופף את הרע. מתי העולם כולו יעלה? כולו, מה? גם העולם מה? התחתון. כאילו, האם אני עולה למעלה, או שהאור לוקים מה, מה יורד מה? למד, כיפורים, מה אנחנו עושים? עולים למטה. פורים, מה? תבואי ירדה מה? למטה, זה הרבה יותר קשה. רואי, פורים חג הרבה יותר קשה. כיפורים הרבה יותר קל. כי כיפורים זה לוגי. כיפורים, אני רוצה להיות טהור, אני רוצה להיות עליון. אני שואף לעליונות הזאת. נכון שלגוף זה קשה, פיזית, אבל בנפש זה מה? זה מאוד קל. בואו תראו מה עבודה בפורים, הרבה יותר קשה. בואו נקרא, והנה, הלאה. והנה כל מיני עליות יתקרבו לכל ישראל הקדוש ברוך הוא בשבת ויום טוב, וכל מה שמתעלות בעילוי אחר עילוי עד רום המעלות נקרא בשם נגיעה בראש השרביט, כי שרביט הזהב הוא המשכת אור אינסוף ברוך הוא, והוא הוא חיות כל העולמות העליונים והתחתונים, כמו שכתוב את שרביט הזהב וחיה ואינה יכולה לעלות ולראות ולקבל חיותה מכל השרביט, רק השרביט נשאר בידו ורק הערה מגיעה אליה בראש השרביט, והערה זו היא בחיית הערה הזק כרשפי אש ושאבת העולה למעלה זהב עליון זהב התנופה, וקצור התחתון הוא שהאהבה עזה זו בוערת ומתלהבת. עכשיו כל מה שאמרנו כעת, הוא מתואר בפסוק, ויוסף המלך אסתר את שרביט הזהב. מה היא עושה? היא נוגעת מה בראש השרביט, נכון? וכביכול מתחברת למלך. זה הנשמה בעולם הזה, שהנשמה נוגעת באור האלוקי, כל אחד במדרגה שלו, בתורה שלו, בלימוד שלו, בתפילה שלו, בשבת שלו, בחגים שלו, וזה אדם מקבל אור עליון בנפש שלו, דבקות טהרה ועליונות, ועל איזה הוא כוסיף מה לאיזה עולם? עליון. אבל עדיין, שימו לב, הוא נגע רק בראש השרביט. מה הוא? לא אחד עם המלך. מה הוא? יש מלך? מה יש? הוא? מה? מה יש? יש שרביט. ואז רבותיי, זה מצד אחד, המון המון נקרא לזה אור. מצד שני, יש כאן בעיה. מה הבעיה? מה יקרה שהוא יתנתק מהשרביט? מה? הוא יחזור. מה קורה להרבה הרבה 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 אנשים? כן, שיצאו מישיבות, הם נופלים, למה נופלים? כי כל העילוי שלהם היה דרך נגיעה בראש השרביט. הוא מאוד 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 התענג על לימוד התורה. זה דבר מאוד עליון. אבל באיזשהו מקום, הוא לא רומם גם את הנפש הבהמית שלו. כן, הוא כפה אותה, הוא מאוד נהנה מאיזה רובד מה? עליון. אבל הוא לא שינה בצורה מהותית מה? גם את הרובד הגשמי שלו, הרובד הבהמי שלו. הרובד הנמוך שלו. וזה בשום מקום, זה מתבטא בזה שבשבת אנחנו אסורים לעשיית מלאכה. זאת אומרת, ששבת היא רק מעין עולם הבא, היא לא עולם הבא. כי בעולם הבא, אז כתוב שהחיים היו, יהיו רגילים. שבת היא כמו גן עדן. מה זה גן עדן? צדיקים יושבים ונהנים מזיו השכנה. אבל מה יקרה בגאולה? בגאולה, שימו לב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא.
שנאמר, ועמך כולם צדיקים, מה מרשו? ארץ. מה הכוונה? זה עולם שמה יהיה בו? מה? ארציות. זאת אומרת, זה לא כן דבקות באור ועל ידי זה כן כפיית הרע. צריך משהו הרבה יותר גבוה. משהו שלא רק עוזר לי לכפות את הרע, זה משהו שגורם לרע להתבטל. שהנפש של האדם היא מתהפכת, הבנתם? כולה. מה? הבנתם? שאין בה רע. זה מתוך זה הרבה יותר קשה. זה פורים. לכן פורים, שימו לב, מותר בעשיית מלאכה. פורים זה חג שכביכול אין בו כן איסורי שבת. למה? בוא נראה למה. תמשיך הלאה. כשאהבה עזה זו בוערת ומתלהבת מבינתו בגדולת אינסוף ברוך הוא. דלג דלג. אבל העתיד לבוא, תמשיך הלאה. אתם רואים בפשלשת התחתון. שורה שמתחילה במילה לעתיד. אבל העתיד יתגלה, תמשיך הלאה. העתיד יתגלה אור השם בגילוי רע ועצום דהיינו. המשכת אלוקותו יתברך ועצמתו ומהותו מבחינת אני השם לא שיניתי. היה הרבה ויהיה. ברגע אחד וראו כל בשר בעיני השכל הגשמי כי אלוהינו יהיה מבחינת זה. והתגלות זה יהיה בתחתונים. כן, שימו לב. עכשיו, כל גאולת מצרים, למה היא דומה? כל גאולת מצרים היא דומה לשבת. כן, למה? כי עם ישראל מה רואה? רואה הרבה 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 אור, רואה ניסים, נדבק באור. כן? ועל זה בדל מהמצרים. רגע, אבל המצרים מה נשארים? מצרים. מצרים מה נשארים? מה? טמאים. נכון? לכן מה עושים בפסח? חמץ, מצה, כאילו מה יש? הבדלה. יש אמה? יש הבדלה. כי נכון שאני עכשיו, כן, כופה את הרע, אבל הרע מה נשאר? רע. נכון? לכן פסח, שימו לב, יש בו המון המון הבדלה, הבדלה, הבדלה. חמץ, מצה, נכון? הכל מה? צריך לשרוף את החמץ, מה? לשרוף את הרע. פורים, רבותיי, הוא סוף שנה. פורים הוא כמו 12. כן? קומה הראשונה זה פסח, נכון? זה, אני נוגע באור, אבל לזה אני רוצה להיות עליון, אז אני כופה את הרע שבי, נכון? אבל עדיין, עדיין, לא הפכתי את הרע לטוב. רק מה עשיתי לרע? כפיתי אותו. ואז אני עובד, עובד, עובד כל השנה, מגיע לפורים. פורים, עבודה של קומה 12, פנטאוס, כלומר, קצה. פורים זה חג אחרון בתנ״ך. כאילו מה אחריו יהיה? גאולה. שמה זה אומר? לא שהרע מתכופף מול הטוב. ושמה קורה לרע? מתהפך. מה? למה? שימו לב. מה קורה בפורים? תראו כמה זה מדהים. בפורים אומר בעל שם טוב, כן? מה החידוש הגדול של פורים? הרי למה קרה נס בפורים? מי אמר, כן, מי אמר להם להרוג את הגויים? חשברוש, נכון? הרי הוא היה אותי מלך שתלטן ורודן, והוא אמר להם, אני לא מבטל את המילים שלי. אני גזרתי גזרה שביוד ג' ביוד ד' אדר, היהודים יהרגו על ידי מה? על ידי הגויים? מה שאמרתי מה? לא מתבטל, נכון? ואז מה הוא גוזר גזרה חדשה? שיום לפני כן מה יעשו היהודים? יהרגו. אז פתאום הרע בעצמו מה הופך להיות? טוב. כאילו באיזשהו מקום, הנס הוא לא בא והפריד בין הרע לטוב. אלא הנס עובר דרך מה דרך? דרך הרע. בנפש שלך, נכון? יש לך יצרים, יש לך תשוקות. האם אדם מסוגל את התשוקות שלו להפוך לתשוקות לדברים טובים? כאילו אותה תשוקה. אותה תשוקה שיש לו נגיד לבשר, כן? תהיה לו אותה תשוקה מה לאיזה עולם? לעולם עליון. איך עושים את זה? כאשר אתה מתחיל לחפש את האור לא רק בשבת, לא רק באיזה רובד עליון, אלא אתה מתחיל למצוא את אותו רובד עליון באיזה עולם? תחתון. הבנתם? לכן תראו, כל המצוות של פורים הן בעולם הרוח או בגשם? הן בגשם. שמתם לב? בשר, יין, ריקודים, שתייה. יש הרבה אנשים שזה נראה להם כמו יום של, של, של שטויות. כאילו, מה כל היום הזה? מה? הבנת, אנשים נכנסים, יוצאים, מרסיפנים, צלופנים, הבנתם? שלוחי מנות, מה? אנשים אוהבים מה שקרה, אתה לי מה? תלוז שלי, אין שיקורים. הרבה אנשים זה נראה להם כביכול מה, כביכול מה? מגעיל, נכון? שבועות, זה נראה חג מה? חג כזה, מה? אליטיסטי, צחור כזה, נכון? פורים, חג של מה? ולכן הרבה אנשים גם חוטאים בזה, חושבים שפורים זה חג של התפרקות. כי הם לא מבינים נכון פורים. לא, פורים זה לא ככה. פורים, הנס
הוא לא בא וקופה את הרע כמו בפסח, לא. זה יתבטל בגאולה, כי בגאולה המטרה היא לא שהאור ינצח את החושך. מה המטרה בגאולה? שהחושך עצמו, מה יעשה? יאיר. מה הראיה? נכון? שאפילו ענן, נכון? שהחשיך ויצא למצרים, מה הפך להיות? יאיר. וימש חושך. חושך מה יכול להיות? אור. כי באורו יתברך, הכל מאיר. גם מה? אפילו מה? אפילו המצווה של כביכול מים? חשוכות. נכון? איך עושים את זה? אדם מסוגל, רבותיי, כן, בפורים, כן, לקחת את הרע, הבנתם כביכול, את עולם הגשם, ולהתרומם כלפי מעלה דווקא דרכו? הבנתם? אתה מסוגל לקחת יין, שאסור כל השנה, כל השנה מה עושה בן אדם? הוא מוריד אותך. אתה מסוגל לקחת את אותה נקודה, שהיא כביכול בהמית, ומה לעשות איתה? לא לבדול ממנה, לא להגיד, אני עכשיו שבת, ואני קופה את הרע, אני יכול מה לעשות איתה, מה? להפוך אותה לקדושה, לאכול לשם שמיים, לרקוד לשם שמיים, הבנתם? זה הרבה יותר קשה. זה מדרגה שהאסתר לא נוגעת בראש השרביט. למה היא הופכת להיות? אחד עם המלך. אתם מבינים? זאת אומרת, היא כבר באה אל המלך. מה היא? לא רק בשמן המור, בבשמים, שני חודשים, נערה נערה. למה היא עם המלך מה הופכת להיות? אחד. הבני המלך, הדרב. זו מדרגה הרבה יותר גבוהה. זו מדרגה שהרבה יותר עליונה, כי אז זה לא שהטוב מנצח את הרע, והרע מה? והרע דומים. מה קורה לרע? הוא נעלם, אין רע. כל העולם הזה, הבהמי דווקא, גם הוא מה הופך להיות? קריאה בשם השם. וזה רבותיי, גורם לאדם מהפך שלם. זה לא טוב שיש לי בישיות שקופה את הרע שבי. אלא מה כל הישיות שלי הופכת להיות? הופכת להיות, הבנתם? עליונה באמת. אפילו הצדדים הנמוכים של מה הופכים להיות? עליונים. זה הרבה יותר קשה. כי לאכול לשם שמיים, כן, או נגיד לאכול, ובכל ביס לטעום את הטעם שהוא אלוקי, איך הוא נמצא בבשר, ועל זה זה מה שקרה, כן, לראות את גדולת הבורא, דרך הטעם העליון שיש מה? שיש בבשר, זה מצליח מה אדם, איזה מבט? הרבה יותר מה? הרבה יותר עמוק. הבנתם, אתה אוכל עכשיו בשר, בשביל הדיפורים, נכון? והמטרה שלך, מה היא לעשות? היא דרך הטעם, מה? מה? להתחבר אלוקות דרך הטעם של הבשר. זה הרבה יותר מה? כן, זה לא לעלות אל האור אלוקי. עכשיו האור אלוקי מה עושה? כי בכל מה הוא? נמצא בתוכנו. זה הרבה יותר קשה. אבל אם אתה עובד את העבודה הזאת, אז כבר אין לו פער בין אני בישיבה, לא בישיבה, הבנתם? כן, אני לומד, לא לומד. כי כבר אין הבדל, כבר מה הכל הופך להיות? הכל הופך להיות עליון, זה הגאולה, כן? ופורים, זו העבודה שלו. עבודה הרבה יותר מה? הרבה יותר חזקה. דוגמה, אתה רואה שיקור. אתה אומר, איך זה מגעיל? איזה מכוער. או שאתה אומר, וואלה, תראה מה זה חובב את החבר שלו. מה אתה רואה בגבול? אתה רואה בגבול את הגבול? או שמה אתה רואה בגבול את העין? הבנתם? זה פורים. אתם, פורים זה עבודה הרבה יותר מה? הרבה יותר קשה, כן. יכול להיות שיותר קל זה נחמדה, אבל שכלית או רוחנית היא הרבה יותר עליונה. היא לא לחופף את הרע, מה היא? היא להפוך את כל נפש האדם, מה? מראה לי טוב, בוא נראה את זה בפנים. כן, תקרא לה. כן. ותגלו את זה, יהיה בתחתונים דווקא למטה, כן. כמו שאמרו רזל, תמשיך. על פסוק, כעת יאמר ליעקב לישראל מה פעל אל, שמלאכי השאל. ישאלו זאת הצדיקים במקום שהיו מלאכי השרת אומרים, איה מקום כבודו, יאמרו, כן, שימו לב, בקדושה, אז המלאכים אומרים, איה מקום כבודו, מה זה היה, איפה מחפשים אותו, מה? למעלה, מה אומרים לעם ישראל? כבודו מלא עולם, הוא לא למעלה, איפה הוא? בכל מקום, איפה הבורא נמצא? אז הרבה מקוס כמר, הבורא נמצא איפה שמה? איפה שנתנו להיכנס, ככה הרבי מקוסק מה אמר. הרבי אמרו לו, לא נכון, איפה הבורא נמצא? בכל מקום, גם מקום שלא נותן להיכנס. הבנתם, זו תשובה מאוד עמוקה, תמשיך הלאה. הלאה. וזו רשת חי לתרת בעלה, שאור השם המתגלה בה נקרא בעלה. אבל העתיד, איי איי איי, שימו לב, פורים רבותיי, הוא יהיה לעתיד, תמשיך הלאה. כן, כתיב נפלה, לא תוסיף קום בתולת ישראל. פירוש שלא יהיה שייך לבחינת קימה ועלייה, כי אור השם יגילוי רב למטה דווקא.
ואין משום שהתהפכה חשוך לנאורה ולא להיקף אל הסתרה אחת בלבד. לבטלה ולהכניעה מקומו בשער... דלג, והנה מעין זה, היה נזל פורים, שנתהפך לב חשברוש לטוב, אותו הפה עצמו שאמר ועם לעשות בכתוב בעיניך, תמשיך? כתוב בעיניך הוא עצמו אמר, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניך. כן, זאת אומרת, ארור המן מה הופך להיות? מה? ברוך המן. זאת אומרת, בזכות המן מה בא לעולם? טוב, וזו הרבותיי עבודה בנפש האדם. אדם צריך לעבוד שתי עבודות. עבודה אחת, הוא צריך לדבוק באור. מחפש כמה שיותר את הבורא, בשבתות, בלימוד התורה. כן, ואתם, זה מה שנקרא, זה מדרגה עליונה. אבל הסכנה בעבודה הזאת, זה שאתה תמיד תהיה באור, רק אם אתה נוגע באור. לא תיגע באור, מה יקרה לך? מה אתה? טיפול. זו עבודה עליונה, אבל לא שלמה. מה זו עבודה שלמה? עבודה שלמה, זה נקרא בחסידות עלת ניצוצות. שאדם מנסה לא רק למצוא את הבורא באור העליון, אלא למצוא את הניצוצות איפה באיזה עולם? תחתון. תחתון. הבנתם? אני זוכר שפעם אחת יצאתי עם משיבה לטיול, אז איזה בחור הביא גמרה לטיול. אז בטיול הוא יצא עם גמרה ככה, בתור כדי הליכה. אז אמרתי לו, אם אתה ללמוד, אז אתה נשאר בישיבה, כאילו מה הקטע? אחד מהשתיים, או שאל תצא לטיול, מה? ותלמד. או שאם אתה כבר מטייל, אז מה? תנסה למצוא את הבורא באיזה עולם? גשמי. הבנתם? כי זה לא מה שקרה, יוצאים לטיול מה שקרה, טוב, מסכנים, לא יכולים ללמוד הרבה, מה? אז מה? אז זורק להם עצם, שמה? שיתפורקו, כן. זה לא הרבה אנשים חושבים מה זה ישיבת הסדר. לומדים, יורדים, מה זה מה משתקמים? זה לא ככה, מה? זו תפיסה. היכן הלכות נמצאת? בכל מקום, גם בצבא, גם בטבע, גם בהוויה, גם בשניצל, מה? אני לא צוחק, מה? אתה טועה עם שניצל. אתה מברך כדי לאכול, או אוכל כדי לברך? ואני אומר שאלה, אם אני אברך כדי לאכול, אז מה המטרה שלי? לאכול. זה מותק מהאלוקות. אז מה, אבל חייב לברך, אני אברך. רגע, לא, מבטא לך שער עמוק. לא, אני אוכל. באכילה, מה נטעם? תאור האלוקי, איזה טעם? אכלתם פעם תות, אכלתם פעם תמר. מאיפה הטעם הזה? מה? זה אלוקי, לא? איך זה בא לו, נכון? בכל דבר מה יש בו? חן. יש בו גוון, יש בו עליונות, הבנתם? ואם אני עושה את זה למטרה הזו, אז אני אוכל כדי לברך, כי אז אני דרך האכילה, מה אני עושה? אני עולה, הבנתם? אין לי ניתוק, אין לי דבקות באור האלוקי, בשבת, בתורה, בישיבה, בטבע מה הכל? מפורק. לא, אני מתחיל לטעום ניצוצות אלוקים באיזה עולם? גשמי, זה פורים, פורים. חג הרבה יותר קשה רוחנית, הרבה יותר קשה בחסידות, פורים, כן, הוא כאילו הטופ של כל השנה. רבינו הרי אמר שכיפורים הוא הכנה לפורים, למה? כי בכיפורים מה אתה עושה? אתה עולה מה? למעלה. המלכות עולה לבינה, המציאות עולה לעולם עליון. בפורים לא, האור העליון אחד מתגלה באיזה עולם? תחתון. ואם אתם חי ככה, אז הוא מגיע לגאולה. מה קרה לגאולה? כבר אין לו פער. הוא כאן, הוא שם, הוא כן בישיבה, הוא אחרי ישיבה, הוא בצבא, הוא לא... הבנתם? זה כבר לא משנה. כי הוא רואה אור אלוקים, מה? בכל מקום. וזה הסיבה הרבותיי, שפורים הוא חג עליון. הוא חג באמת מה? באמת עליון. וכבכל אחריו נגמרת השנה. הבנתם בכוונה? כאילו עכשיו זכית במה? לגאולה. ולכן הרבותיי, כן, אז זה מה שעד לשיעור. שכל המועדים יהיו בטלים, כן, לעתיד לבוא, חוץ מפורים. כי בגאולה יתגלה האור הזה, וממילא מול כל אור כזה, אז כן, אז פסח הוא כבר בטל, כי מול עולם שהכל בו טוב, נכון? אז עולם שרק עולים אל האור, ולא מטפלים ברע, מה? הוא כבר לא רלוונטי. לכן פסח יתבטל בגאולה, וישארו רק חנוכה ופורים. אז בפורים המותה צריך לעבוד קשה, לשמוח ולאהוב. וללמוד לאהוב, הבנתם? בוא נראה, אתה מצליח בפורים לאהוב את כולם. לא, לקבל משלוח המנות ולהגיד, אה, זה משהו הביא לי, כן. כאילו, מה לראות? מה לראות? את הגבול, כן. אה, משלוח המנות חזר אליי, גועה הנפש. למה? הפוך. מה, מה תעשה? מה תחפש כל הזמן? תאור, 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 תורה שיקור. איזה מגעיל, איך הוא משתקר? מה? למה הוא מגעיל? מה? אז אתה לא בפורים. אתה עכשיו בפסח. מה אתה עושה? פורים, את מי תאהב? מה? את כולם, את כולם, את כולם. עבודה קשה. כל הפושטי יד מה? נותנים לו. בפשט ובדרש. הבנת מה קונה? בכסף וגם בדיעה. אז זה יראה, אפשר להאריך בזה, אני חושב שאתה יכול ללכת. יש לך שאלה? כן,
כי היא בהתחלה רק נגעה בשרביט, נכון? ואז היא עומדת ליד המלך, זו עוד מדרגה, יותר גבוהה. היא לא רק נגעה בשרביט, השלב הבא מה היא? כן. היא באה אליו, כן, הוא מתן את כל השרביט, כן. השרביט מה עובר? מה עובר? אליה. ברוך, אדם, אמן. ואמן.